דוקטור איתי גל, בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה. דוקטור איתי גל, יש לנו חדשות טובות לספר לצופים שלנו בנוגע לחיסונים בקרב ילדים. נכון נכון בזמן שהווריאנטים הולכים ומשתלטים על כדור הארץ ופוגעים יותר ויותר בצעירים ואנחנו רואים יותר ויותר ילדים, בני נוער שמאושפזים במצב קשה בבתי החולים, אנחנו יכולים לבשר שחברות פייזר ומודרנה הודיעו שהם סיימו לגייס ילדים למחקר הקליני האחרון שאולי יבשר את הרגע הזה שבו נוכל סוף סוף לחסן גם אותם החברות מתחילות ממש עכשיו, בימים אלו, לחסן ילדים בני 12 עד 15 ואפילו כמעט עד גיל 16 וזו בבשורה מאוד מאוד גדולה לעולם משום שברגע שיראו שהחיסונים האלה יעילים גם אצלם יהיה אפשר להוריד את הגילאים ולחסן אפילו גילאים יותר צעירים אפילו עוד לפני שסיימו את המחקרים הקליניים. עכשיו, מה זה אומר? עד עכשיו חברת פייזר סיימה לבדוק מאה ילדים בסינסינטי בבית החולים בארצות הברית ושם התברר שהחיסון יעיל ועובד טוב אצל ילדים בגילאים האלה, בני 12 עד 15 וקצת ולכן הם יכלו להתקדם לשלב הבא שבו מרחיבים את הבדיקות האלה על קבוצה גדולה יותר. סך הכל עד עכשיו החברות גייסו כ-3,000 ילדים ואנחנו מקווים שלקראת הקיץ יהיה אפשר סוף סוף לחסן את הילדים ולהקטין את ממדי המגפה הקשה הזאת. דוקטור גל, אתה אומר שבעצם מה, בעוד כארבעה חודשים יתחיל החיסון הגדול של הילדים בכל העולם, גם בישראל כמובן? ככל הנראה שאפילו לפני יהיה אפשר כבר לחסן את הילדים. אנחנו יודעים שמהתוצאות עד עכשיו של חברת פייזר נראה שהחיסון עובד יפה הוא מעלה יפה את רמות הנוגדנים והוא גם מאוד מאוד בטוח בילדים וזו הסיבה שהתקדמו לשלב המתקדם על מדגם הרבה יותר גדול. כן, סביר להניח שבעוד מספר חודשים יהיה אפשר לחסן כבר ילדים, להקטין את ממדי המגפה הזאת כיוון שאנחנו יודעים שהילדים נדבקים בבתי הספר, אנחנו יודעים שהם חוזרים הביתה, מדביקים את ההורים, וכך המגפה הולכת ומתפשטת, כמובן עם הווריאנטים החדשים שהולכים ופוגעים יותר ויותר בצעירים, וחלקם עם מחלות קשות. אז כן, אפשר לבשר שבעוד מספר חודשים יהיה אפשר לחסן גם ילדים. דוקטור איתי גל, תודה רבה לך. תודה, עטילה.